He who gives salvation to kings and dominions to princes, whose kingdom is an everlasting kingdom. May he bless our sovereign Lady Queen Elizabeth, Philip, Duke of Edinburgh, Charles, Prince of Wales, and all the royal family. ברכה זו זכיתי לומר מדי שבת בשבתו במסגרת תפקידי לשעבר כרב קהילה באנגליה. אני זוכר את עצמי תמה ביני לבין עצמי איך ייתכן שהעם הבריטי, עם מודרני, נאור, משכיל, ממשיך לשמור אמונים לממלכה ולהתפלל בשלומה גם בתקופה המודרנית. קל להיות ציניקן או לזלזל במסורות של אחרים, אך האמת היא ששאלה זו היא רלוונטית לא פחות גם לנו כבני העם היהודי, כמי שמשמרים מסורת בת אלפי שנים בעולם משתנה. את התשובה לשאלה למדתי מאזרחים בריטים. למדתי מהם שהעם הבריטי הוא עם שמרן, מסורתי, שלא אוהב שינויים. אך מצד שני גם למלכה היה חלק בדבר, בהיותה קשובה לצורכי הציבור שסביבה. מסורת מצד אחד, אך הקשבה לצורכי הציבור והתאמת המסורת לחיים. חכמינו זכרם לברכה היו מודעים למתח הזה שבין המסורת לבין המציאות עצמה, וניתן לראות זאת כבר בתורה, כשיש הנחיה ברורה, והלכת אל השופט אשר יהיה בימים ההם. נדרש שופט בכל דור ודור, לא מסתמכים אך ורק על המסורת הכתובה. וכמובן גם בחז"ל, מסורת שקיבלנו בסיני, את התורה שבכתב, תורה שאינה משתנה, כשלצידה גם תורה שבעל פה, שמאפשרת התפתחות, מאפשרת הקשבה והתאמה למציאות הקיימת במסגרת המגבלות הקיימות. נדמה לי שאחד הדברים שאולי הכי קשה לקבל כיום בתקופה המודרנית במסורת המלוכה הוא את עצם הרעיון שהמלכה נבחרת באופן סגולי. זה לא תלוי בכישוריה או במעשיה. היא לא בחרה בתפקיד, אלא התפקיד בחר אותה. בין אם אנחנו אוהבים את זה ובין אם לאו, אנחנו מוכרחים להודות שגם במסורת היהודית יש רעיון של בחירה, העם הנבחר. אם אתם מרגישים אם זה לא בנוח, יש לזה סיבה מוצדקת. בתקופה המודרנית, במאה ה-20, היה מנהיג שטען שהוא המנהיג, ודברו זה דבר האל, והעם שלו זהו העם הנבחר. היטלר יימח שמו וזכרו, והעם הארי, ותראו לאיזה רצח, לאיזו השמדה, זה הוביל את העולם כולו, ואת העם היהודי בפרט. עם נבחר מצד אחד, ועם נבחר להבדיל אלף אלפי הבדלות מן הצד השני. מה ההבדל? הבדל תהומי. כשהנאצים אמרו, אנחנו העם הנבחר, עליכם לשרת אותנו. אם בכלל יש לכם זכות קיום. במסורת היהודית, כשאנחנו העם הנבחר, עלינו לשרת אחרים. ביהדות אין בעיה להיבחר. יש מי שנבחר להיות יהודי, או גוי, איש או אישה, בעל מעמד כלכלי זה או אחר, עם כישרון זה או אחר. אין בעיה להיבחר. השאלה היא מה אנו עושים עם זה. אם קיבלנו מתנה, אחריות, נבחרנו לדבר מסוים, ואנו משתמשים באחרים למעננו בלבד, זהו שורש הרעיון של העם הנבחר בנאציזם. אם קיבלנו מתנה או אחריות, ואנו משתמשים בזה למען האחרים, כדי להעצים אותם, כדי לשרת אותם, זהו שורש העם הנבחר ביהדות. המלכה מודעת לרעיון הזה, וכך היא מצהירה ביום המלכתה. I declare before you all, אני מצהירה בפניכם, that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service. אני כאן לשירותכם. המלכה מבינה שהעם נמצא לפניה, והיא כאן כדי לשרת אותו. בשבת האחרונה זכיתי להשתתף בבר המצווה של אחייני היקר אופיר. אופיר קרא את פרשת כי תצא. פרשה לא פשוטה, שמופיעים בפרשיות אשת יפת תואר, בן צורר ומורה, עונש סקילה ועוד. אילו זה היה תלוי בי, אולי הייתי בוחר פרשה אחרת. אך זה לא תלוי בי. הוא נבחר להיוולד דווקא בשבוע זה, והוא בחר לקרוא את הפרשה. זה לא דבר מובן מאליו. כי רבים וטובים כשהם נתקלים בדיסוננס מול מסורת זו או אחרת שקשה להם איתה, הם עלולים לזרוק אותה לכל הרוחות. יש אחרים שמקדשים כל מסורת שהיא, אפילו על חשבון החיים,
והם יצדיקו מעשים שלא יעשו בתקופתנו, בהסתמכם על מסורת כתובה זו או אחרת. ההמלצה שלי זה לשמוע לדברי חז"ל, וכפי שגם למדנו מהמלכה. לקחת את המסורת מצד אחד ולתת לה את חשיבותה, אך בד בבד להקשיב לצורכי השעה ולמציאות שסביבנו. ברצוני לסיים בהנחיה יפהפייה וחשובה שמופיעה בספר דברים, פרק ל' פסוק ט"ו. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. יש בחירות רבות שלא תלויות בנו. מה כן תלוי בנו? זה מה אנחנו עושים איתם. זה כן בידיים שלנו. ובחרת בחיים.